שלום, שמי אתי דונאי, אני בת 48, במקצועי פקידה. אני הייתי בשיעור התעמלות, ותוך כדי שיעור ההתעמלות הרגשתי שרגל ימין אינה, אין תחושה. הייתי בבית החולים, הם לא הבינו על מה מדובר, איך יכול להיות שאני לא מרגישה, אבל אני עומדת על הרגליים. והם שלחו אותי הביתה, אמרו זה יעבור. החלטתי לשוטט באינטרנט ולמצוא מה זה יכול להיות ומי יכול לטפל. הגעתי לאוסטאופת והחלטתי להמר על זה. למרות שאני לא מכירה בדיוק את הנושא, ראיתי איזושהי תוכנית בטלוויזיה וזה נראה לי מעניין. דוקטור שנן הבחן מיד שיש פגיעה בעצב החישה, שכנראה תנועה שעשיתי לא נכונה בהתעמלות לוחצת על עצב. ופשוט עשה טיפול שאין לי מושג מה זה היה, אבל תוך 3 פעמים הרגל חזרה לתחושה מלאה, להפתעתם של האורתופדים שאצלם הייתי, ולא היה להם מענה. ולא הייתה לי שום בעיה בתפקוד, והתחושה ברגל חזרה במלואה. החוויה שלי מהטיפול היא פשוט מדהימה. טיפול מסור, יחס. אין לי מילים, פשוט תודה רבה לשני.